וירוס ה-RSV הוא גורם שכיח לזיהומים ומחלות שונות של דרכי הנשימה, ומלווה בשלל תסמינים. ברוב המקרים ההדבקה תבוא לידי ביטוי בתחלואה קלה, אך ילדים ומבוגרים השייכים לקבוצות סיכון עלולים לפתח תחלואה חמורה יותר, עלולה לסכן את בריאותם ולעיתים אף את חייהם. מהם התסמינים ודרכי האבחון של הווירוס? על כך בסרטון הבא. RSV או Respiratory Syncytial Virus הוא הווירוס הגורם בשכיחות גבוהה ביותר לזיהום בדרכי הנשימה בחודשי החורף. בדרך כלל אצל ילדים בריאים ומבוגרים בריאים, האוכלוסייה תסבול מתסמינים כמו שפעת קלה, שיכולים להתבטא בנזלת, שאול וחום גוף נמוך. אך קיימת אוכלוסייה בעלת סיכון שהמחלה בה, הזיהום ב-RSV, יתבטא בצורה חמורה יותר. אוכלוסיית הסיכון היא פגים, תינוקות שנולדו טרם הזמן, וילדים ומבוגרים מדוכאי חיסון, כמו מטופלים בכימותרפיה, חולי איידס, מושתלי איברים, אנשים שמקבלים תרופות המדכאות חיסון, וילדים שנולדו עם כשל חיסוני. RSV יגרום למחלה הנקראת ברונכיוליטיס. המחלה הזאת עשויה להסתבך בזיהום חיידקים משני, כמו דלקת ריאות, דלקת אוזניים, ומצריכה טיפול אנטיביוטי על מנת להתגבר עליה. במרבית המקרים התינוקות מבריאים מהמחלה, אך תינוקות שחלו בחודשים הראשונים לחייהם בברונכיוליטיס, יש סיכוי גדול שיסבלו מאסתמה בגיל יותר מאוחר. באוכלוסיית הסיכון, המחלה יכולה להוביל לאי ספיקה נשימתית עד מוות. לכן יש חשיבות גדולה מאוד להימנע מהדבקה של האוכלוסייה הזאת, ובמידה ויש הדבקה, לאבחן אותה מוקדם ככל האפשר. קשה מאוד לאבחן את המחלה הזאת בבדיקות דם, למעשה בלתי אפשרי, אלא בשטיפה של ההפרשות מהאף. ואז בבדיקת מעבדה שנקראת PCR, מאבחנים את הווירוס הזה. ההדגשה העיקרית היא שאם תינוק חולה ב-RSV, בברונכיוליטיס, בשנה הראשונה לחיים, יש לו סיכוי גדול לפתח אסתמה בעתיד. לכן יש לעשות מאמץ מרבי על מנת למנוע את ההדבקה ב-RSV בחודשי החורף הראשונים לחייו של התינוק.